אני... שלום. אבי. 3, 4 שלום. אני עדי וזה אילי, ואנחנו מכינים ניסוי של הר געש. מה צריך כדי לעשות את הר געש? קודם כל, צריך בקבוק חצי ליטר. מי סודה לשתייה. אפשר גם סודה לשתייה. צבע מאכל אדום. וחומץ. בואו נראה לכם נכניס. קודם כל, יצאנו לחצר וקברנו את פיית ההר. את פיית הבקבוק. ועכשיו פיית הבקבוק בלטה החוצה. עכשיו נשפוך את מי הסודה לשתייה. עכשיו נוסיף צבע מאכל אדום. ועכשיו נמזוג מהר. שנסגו במהירות חומץ. זהו, צריכים עוד סודה, אילי, לא הכל. זה מתפרק. עוד סודה. רואים? זאת ההתגעשות. ככה ההר רועש, וזה ההר המתפרץ. זהו. כאשר הר הגעש מפסיק להתפרץ, הלבה שלו מתחילה לרדת. אילי תוכל לשים חומץ. אתם רוצים להסביר למה זה קורה? זהו, אילי. זהו. אתם רוצים להסביר למה זה קורה? למה זה קורה? כאשר מערבבים סודה עם חומץ, יוצרת תגובה כימית הנקראת סתירה בתא. וכאשר התגובה הזאת נוצרת, אז זה כאילו זה מתפרץ החוצה. התגובה הכימית גורמת לסודה ולחומץ לעלות למעלה ולהתפרץ. וכך להתפרץ. צבע המאכל האדום מוסיף לאשליה של הר הגעש המתפרץ, וכך הניסוי. איך זה יצא? שלום, ביי.